אנחנו בספירת העומר. בתורה, כשכתוב ספירת העומר, כתוב וספרתם לכם, יום חורת השבת וכו'. מה זה וספרתם לכם? רבי נחמן מדבר מאוד על הנקודה הזאת שוספרתם לכם. אומר דבר מאוד מרכזי, מאוד יסודי. כשבן אדם סופר, זה מאוד מעניין שזה נכנס לשפה העברית. כשבן אדם סופר, למשל, לא סופר רק מישהו אחר, או כן סופר מישהו אחר, או סופר את עצמו, או לא סופר את עצמו, כשבן אדם סופר, כאילו, כשאני אומר מה זה סופר, זה בעצם מחשיב. אז כשבן אדם נגיד מחשיב, או שהוא סופר, אז אומרת לך התורה, וספרתם לכם. כשאתה סופר, כשאתה מחשיב, כשאתה משווה, כי יש בנפש כוח של השוואה, אין מה לעשות. יש לנו בנפש כוח שכל הזמן רוצה להשוות את עצמנו, כדי לדעת האם אנחנו חשובים, טובים, חשובים, בסדר. אז הכוח הזה כל הזמן קיים. אז אתה יכול לספור את עצמך מול אחרים, או לספור את עצמך מול עצמך. אין לך עוד אופציות. אין דבר כזה, לא סופר אף אחד. אחי, אתה סופר. אין דבר כזה. והאדם יכול לספור את עצמו. וזה מה שהתורה אומרת, וספרתם לכם. לכם לעצמכם. כל פעם שאתה סופר משהו, כל פעם שאתה מחשבן משהו, כל פעם שאתה מחשיב משהו, זה, תחשבן את זה רק מול עצמך. והוא ממשיך שם בתורה, רבי נחמן, ואומר שאחד היה אברהם. למה אברהם אבינו זכה להיות כזה גדול ולהנחיל את כל האומה הישראלית לדורותיה? זה בגלל שהוא היה אחד. מה זאת אומרת אחד? שהוא כל הזמן היה מתייחס, זה מדרש אומר, זה לא פירושים שלי, שכל הזמן אברהם היה מתייחס כאילו הוא אחד בעולם, כאילו הוא יחידי בעולם. תחשוב, אברהם אבינו, לא כמונו שיש לנו תורה, רבנים, זה, הוא היה לבד, לבד מסביבו, רק עובדי אלילים, רק עובדי אלילים, מקריבים את הילדים שלהם, וכולם מאמינים בזה, וכמו שפי שאנחנו נדבר בעוד איזה וידאו בעתיד, יש בעולם כוח של אמונה, שברגע שאתה מאמין במשהו זה פועל. אז זאת אומרת, הם היו מקריבים את הילדים שלהם קורבן לאיזו עבודה זרה, בשביל לקבל, לא יודע, איזה זכייה, איזה מתנה, איזה שפע, הם היו מקבלים. זאת אומרת, זה לא היה סתם עבדי אלילים שנותנים זה ולא מקבלים מפגרים. לא, זה היה, הוא היה רואה בחוש כאילו זה מחזיר. הוא היה אחד, זאת אומרת, הוא לא ספר את עצמו מול הסביבה, רק מול עצמו. וספרתם לכם, בלבד. ספירה רק מול עצמך. מה היה אתמול? מי אני הייתי אתמול? מי הייתי שלשום? מי הייתי לפני שבוע? מי הייתי לפני חודש? מי הייתי לפני חודשיים? מי הייתי לפני שנה, שנתיים, 10, 15? ומי אני היום? האם יש התקדמות? אם יש התקדמות, יש גם סיפוק. אבל אם יש התקדמות, אשריך. אם אין התקדמות, גם אשריך, אבל תתחיל לבדוק מה קורה, מה קרה. תלך, תבקש עזרה, או תעזור לעצמך, העיקר. שתמיד תספור את עצמך מול עצמך ולא מול אחרים. כאילו, נגיד עכשיו, שהבן אדם עכשיו, כאילו, לא יודע, הוא ברמה אישית מסוימת, ברמה רוחנית מסוימת, ואז הוא עובר לשכונת פשע. בסדר, אז עכשיו הוא הצדיק היחיד בשכונה. נפלא, נכון? עכשיו הוא יכול לספור את עצמו מול כולם, אללה, בוא נה, אני אתחיל אותך בעולם. זה נכון? זה לא נכון. עדיף תעבור לדיר, תהיה עם הכבשים. אתה תהיה בכלל הכי תותח בעולם. אתה יודע מה, בית כברות בכלל, שם אתה תהיה מספר אחד. זה לא הולך ככה. מצד שני, בן אדם יכול ללכת, עכשיו הוא נכנס לאיזה מקום שכולם שם תותחים, עריות, לא יודע, בהשקעות, בכסף, בתורה, לא משנה, בכל אחד בעבודה שלו, בכל תחום. נכנס, כולם שם תותחים, הוא מרגיש כזה אפס, בוא נע... זה נכון? זה לא נכון. אין השוואה. זה משהו אחר. אין השוואה. כמו שאין השוואה כשאתה הולך לדיר. זה לא עושה אותך גדול, גם כשאתה הולך מול אנשים שהם יותר מנוסים, יותר, זה לא עושה אותך קטן. זה לא משנה בכלל. איך אומר אתם במשל של רבי נחמן, כשאמרו לו, שיוצא לו מנעל, הוא היה סנדלר, מתחילת דרכו, אז יוצא לו מנעל לא משהו, ואולי מרוויח עליו הרבה כסף כמו כל השאר. אז אשתו אמרה לו, תגיד לי, מה? תראה, כולם מרוויחים הרבה כסף, וכולם זה, כולם מרוויחים הרבה כסף, וכולם זה, ואתה... אז הוא אמר לה, זה מעשה שלו, וזה מעשה שלי, מה הקשר? איך הבאת את העולם שלו אליי? זהו, זה אני. אני נבראתי ככה, אני קיבלתי כוחות כאלה, אני עברתי מסלולים, אז בסדר, אז בנעליים זה יוצא ככה. וחוץ מזה, שאני מאושר בזה מאוד,
למה? כי לפני חודשיים יצא לי מנהל לא משולש, אלא מפורגל לגמרי. אלא מנהל מפורגל לגמרי. אז עכשיו יצא לי מנהל שהיא משולשת, זה התקדמות אדירה. ואני שמח בזה מאוד, למה? כי זה מה שאני יכול. לא משנה שאחר כך עם הגישה הזאת הוא גדל וגדל וגדל וגדל, והוא לא היה משווה את עצמו לאף אחד. אז הוא גדל וגדל וגדל וגדל, והגיע להיות, לא יודע, שר או אני כבר לא זוכר. והדבר השני שהוא אמר לה, זה למה לנו לדבר מאחרים? למה לנו לדבר מאחרים? תתמקדי, תתמקדי, יש לך בחירה במה להתמקד. תתמקדי במה שיש, לא במה שאין. ברגע שאת מתמקדת במה שיש, את מייצרת לך חוויה פנימית של עושר, של עושר גם, של שמחה, ואז ממילא את ממלא עוד ועוד ועוד, ואת יכולה להשפיע גם לאחרים, ולהתקדם הלאה. אז תזכרו, כל פעם שאתם סופרים, לא להשוות לאחרים, להשוות רק לעצמכם, זה המתכון הבטוח להצלחה. שאלות, קושיות, בקשות לוידאוים, victory-strudel, victory.org.il, תודה רבה.